אנחנו משוחחים היום עם דוקטור אמיר שיינברג, מומחה לרפואת שינה ומנהל יחידת הילדים במכון לרפואת השינה בבית החולים שיבא. שלום דוקטור שיינברג. שלום וברכה. אנחנו מדברים איתך היום על התינוק והילד הקטן שמתעוררים בלילה. למה התינוק מתעורר בלילה? א', חלק מהדברים כי זה מטבעו של התינוק, ואני אסביר למה אני מתכוון. תינוק שנולד ישן בהתחלה 3 שעות, ער 3 שעות, ישן 3 שעות, ער 3 שעות, אני עושה את זה יותר מדי סכמטי, אבל זה פחות או יותר המצב. לקראת גיל חודש עד 3 חודשים יש מה שנקרא התייצבות השינה הלילית, אז אפשר אפילו לראות שהוא מתחיל לישון מקבץ של שעות בין 5 ליותר בלילה באופן רציף, וההורים מתחילים לחייך סוף סוף, שזה דבר. יחד עם זה, עד גיל 8, 9, 10 חודשים, רק 80% מהילדים מצליחים לישון לילה שלם ברציפות, ויש עדיין 20% שבריאים לגמרי ועדיין מתעוררים בלילות. זה דבר ראשון. דבר שני, יש כאן גם עניין של הרגלי שינה שהוקנו על ידי ההורים או שהוצבו על ידי ההורים בלי שהם היו מודעים אפילו, כי הם עשו את רוב הדברים מתוך דאגה. מה צריך לעשות? מה אבא או אמא לתינוק צריכים לעשות כשהתינוק מתעורר ובוכה? א', לא כל פעם שהתינוק מתעורר ובוכה זה אומר שצריך להגיב מיד. עכשיו, יש כאן נקודה שהיא מאוד חשובה ודווקא בולט מהניסיון שלי, יותר אצל האימהות מאשר אצל האבות. נשים הן בדרך כלל עם תגובתיות הרבה יותר מהירה, הן גם מולטיטאסק הרבה פעמים וכן הלאה, וכל זה, ואני רואה אלה בווידאוים שאנחנו מצלמים את התינוקות בלילה, שהמיטות אצלנו, לפעמים מיטות כאלה קצת שעושות רעש, המיטות תינוקות, ושהתינוק פתאום ישן ופתאום מתחיל איזה רחש כזה של המיטה, האמא כבר על ידו, והיא כבר מטפלת בו, הוא אז אפילו לא פתח את העיניים ולא כלום. אבא גם מגיע אליו. עד שאבא מתעורר ומגיע והולך, לוקח קצת זמן. ותינוקות, אמהות, זה הולך יותר מהר. התינוק הופך לדעתי במקרה הזה למעין תינוק ביוני. הוא עוד לא הספיק לעשות איזשהו מחשבה על משהו, זה כבר קורה. אם תשאל את עצמך לדוגמה, למה ילדים לא יודעים כלום על כוח הכובד, כל מה שהם יושבים על הכיסא הגבוה הזה וזורקים על הרצפה ישר עולה למעלה. כל הזמן מרימים להם, אז הם זורקים על הרצפה. וזה בערך אותו דבר עם התינוקות שישנים. כמובן שיש הבדל, יש ילדים יותר קשים ויותר קלים וכן הלאה. לכן ההרגלים שההורים מקנים הם חשובים מאוד. יכול להיות שהתינוק פשוט רעב ולכן הוא מתעורר? בתיאוריה כן. בתיאוריה כן, באופן מעשי אחוז מקרי הרעב שהם מייחסים לתינוק שכתוצאה מזה שכדי שהוא ישן הוא מעל ומעבר. הרבה פעמים יש מצב שהתינוק מתעורר בלילה ואז הסבתא או הדודה אומרת צריך לתת לו דייסה שיוכל, והוא יוכל כל כך הרבה שהוא לא יוצא לקום. מה שקורה, התינוק מתרגל לאכול בלילה ואז הוא מתחיל לפתח תחושת רעב בשעות מסוימות ואז הוא באמת יקום כי הרגילו אותו. עכשיו, הבעיה היא באמת בעיה קשה, כי ההורים נמצאים פה בדילמה. הילד התעורר, ויש, אולי כאן המקום להגיד, יש שני סוגים של ילדים בהקשר הזה. יש ילדים, כל הילדים מתעוררים בלילה, זה צריך לזכור. זה לא שהילד שלך מתעורר בלילה, אלא כל הילדים מתעוררים בלילה. מרבית הילדים מתעוררים בלילה, מרימים את הראש או מסתכלים מסביב וחוזרים לישון. לא קרה שום דבר, ההורים אפילו לא יודעים מכלום. יש תינוקות שעוד לפני שהם פתחו את העיניים, הם פותחים את הפה ומתחילים לצעוק, ואז ההורים לידם, ואז הם לוקחים אותם ומרגיעים אותם ונותנים להם המון צ'ופרים בשביל שהם הועילו לקום בלילה. ובדרך כלל מה שצריך לעשות זה בהדרגה, לא בשיטת בבת אחת, אלא בהדרגה להוריד בשיטת הסלמי, כאילו להוריד את מספר הצ'ופרים האלה. ויש טכניקות שונות לעשות את זה, אבל זה בסופו של דבר בבסיס כל השיטות. לא יעיל יותר בסופו של דבר לתת לתינוק לפקוט עד שהוא יתעייף ויפסיק בעצמו? זה תלוי א' בחוסן הנפשי שלך כהורה. זה לפעמים קשה מאוד לראות את התינוק שלך בוכה.
בית, אני לא בטוח שזה רעיון כל כך טוב לתת לתינוק לבכות 15 דקות ברציפות. יכול להיות שהוא בסוף אתה מצליח לאלף אותו, אני לא בטוח שזה מה שאתה רוצה. אנחנו בעד יותר ללכת לקראתו, אחת לכמה זמן לגשת אליו. יש כאלה אומרים, תרים אותו, תגיד לו עכשיו הולכים לישון ותשים אותו חזרה במיטה. יש כאלה אומרים, תיגש, תלטף אותו, תעשה. יש כאלה אומרים, תעמוד על ידו ותיתן לו שיראה שאתה עומד, אבל אתה לא עושה כלום. יש כאלה אומרים, תישן בחדר שלו במיטה על ידו, שיראה, יפתח את העיניים, ידע שאתה ישן, והוא בסוף יבין שהוא צריך לחזור לישון. יש באמת הבדלים בין תינות, יש גם השיטת החמש דקות או מספר דקות שאנחנו שאומרים, תחכה כמה דקות, לא יותר, כמה שאתה מסוגל גם לסבול וגם מה שנראה הגיוני, אז תיכנס, תרגיע את הילד ותצא. הכי חשוב מהכל זה גם להתנהג כמו ש"ג בצבא, או אפסנאי שבא, אתה אומר אין לי מי לדבר. התינוק, אם אתה בא, אם אתה נחמד אליו, או אתה צועק אליו, זה לא משנה לו. כי הוא רוצה יחס ממך, אם אתה צועק או נחמד, זה מבחינתו יחס. ואם אתה פעם אחר פעם אחר פעם אומר עכשיו לישון, עכשיו לישון, עכשיו לישון, כמו פטיפון מקולקל, הוא בסוף מבין שאין לו עם מי לדבר והוא הולך לישון. וזה בדרך כלל מה שקורה. אני גם מציע להורים במקרים האלה לעשות רישום. כלומר, כל פעם שאני, כן, זה משגע אותם, הם עייפים, הם צריכים לקום לעבודה, זה נורא קשה, זה לא, אני מדבר ככה, אבל זה בעיה קשה. לעשות כל פעם פס, כל פעם שהם ניגשים לתינוק, ואז הם רואים שהם מפעילים שיטה, אחרי יום יש ירידה ב-30%, 50%, ואחרי 3 ימים זה כמעט נעלם לגמרי. זה בדרך כלל, וכמובן, אם זה לא עובד, אז להתייעץ עם מומחה שינה. דוקטור אמיר שיינברג, מומחה לרפואת שינה, ומנהל יחידת הילדים במכון לרפואת השינה בבית החולים שיבא. תודה רבה. תודה רבה לך.